היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג צמבר 7. אני חושבת שזה ממש יהיה הבלוג צמבר האחרון, כי דצמבר עוד שנייה נגמר, אבל אני ממשיכה, אני מבטיחה להמשיך עם הוולוגים בתדירות יותר גבוהה ממה שזה היה עכשיו. אז בגדול כן, אני עדיין לא הורדתי את הבלונים, אני עדיין באווירת יום הולדת, פרחים בחדר, הריח של הפרחים כבר נהיה מגעיל. סתם, בקיצור, כן, כשיש הרבה פרחים בחדר סגור, אז אין מה לעשות, זה נהיה מגעיל. תראו גם מה חברות שלי עשו לי, גם זר פרחים כזה, כשיצאנו במוצ"ש, אז הם עשו לי זר פרחים, פרחים אמיתיים, ואני כאילו, מה זה מתבאסת על הרגע שהם ינבלו ואני אצטרך לזרוק אותו, כי זה מה זה יפה, אבל אין מה לעשות. זהו, האמת, מי שעוקבת אחריי באינסטגרם, אני מקווה שהשתתפתם בפעילות של זרה שעשינו. כמה בנות בעצם התאחדנו, 20 בנות שככה אוהבות אופנה, וארגנו לכן גיפט קארד על סך 1,000 ש"ח. אני מאמינה שהסרטון הזה יעלה כבר אחרי שאנחנו נכריז על הזוכה, אבל זה רק אומר שממש ממש שווה לעקוב אחריי, כי הולכות להיות עוד פעילויות בסגנון הזה בוודאות. אז כן, אחת מהמשתתפות בהגרלה תזכה בגיפט קארד של 1,000 ש"ח בזרה, כאילו חלום, ועוד עם הסיילים של עכשיו בכלל. זהו, אז ככה תעקבו ותישארו מעודכנות, כי הולכות להיות עוד הגרלות ממש ממש שוות בקרוב. רציתי להראות לכם שני דברים. קודם כל, רציתי להראות לכם את הסטנד המקסים הזה שהוספתי פה, כי פשוט לא היה לי מספיק מקום לתכשיטים, הרגשתי שהכל מאוד מתבלגן, אז עשיתי לי פה סטנד של תכשיטים שהם לא תכשיטי זהב, דברים כאלה. התכשיטי זהב השארתי בקופסת תכשיטים שלי, ופה זה תכשיטים שאני יותר שמה ביום יום, אז אני כזה זורקת אותם פה כדי לא להוריד כל הזמן. ופה שמתי תכשיטים שהם ככה לא מזהב, גם שאני שמה, כאילו האמת העגילים אני שמה יותר ביום יום, השרשרות אני כזה מגוונת. והדבר הבא שרציתי להראות לכם זה את הרולר הזה ש... רגע, אולי כאן, נראו יותר טוב. את הרולר הזה שהזמנתי באינטרנט, אני אשאיר לכם קישור, זה רולר שראיתי עליו מלא מלא המלצות, והוא בעצם מזרים ככה את הדם וגורם למיצוק הפנים ודברים כאלה, והוא ממש לא יקר, הוא עשוי מאבן טבעית, מרוז קוורץ נראה לי, וזהו, ואני ככה הולכת להתחיל להשתמש בזה, זה הגיע אליי ממש לפני יומיים, עדיין לא ניסיתי. אז בעצם אחרי ששוטפים פנים, שמים קרם, אני לא סגורה אם עושים את זה לפני הקרם או אחרי, אז אני צריכה להסתכל עוד פעם בהוראות שהגיעו, אבל אני אעדכן אתכם. בקיצור, מי שרוצה אני אשאיר ללינק, זה נראה לי ממש נחמד, אני ראיתי באמת הרבה בנות שמשתמשות בזה וממש רציתי לעשות כבר הרבה זמן, והזמנתי ואמרתי שאני אנסה. אז שטפתי את הפנים כמו שאפשר לראות, כן, נראית זוועה, אני לא יודעת כאילו מה עובר לי על הפנים, באמת חדשקונים, אני כאילו מלא לבנים כאלה, אני חייבת ללכת לטיפול פנים, אין לי זמן, אין לי, כאילו מצאתי מישהי שככה המליצו לי עליה, אבל אין לי זמן, אז נראה לי שאני אעשה את זה בתקופת מבחנים לצערי. קראתי על המוצר, אני אגיד לכם בדיוק מה כתוב פה, אז הוא משפר את הגמישות של האור, הוא מכתב את האור, מפחית נפיחות, שקיות, את כל הקהים מתחת לעיניים, אז זה מפחית את זה. עוזר למוצרי טיפוח לחדור לאור, אז בעצם אם אני עכשיו שמה קרם פנים או סרום, אני יכולה לעבור עם הרולר, וזה עוזר בעצם לספוג את זה, יש זרימת דם יותר טובה והכל.
זהו, אז אני עכשיו אשים קרם פנים, אני חייבת קרם פנים, ואני אשתמש עם הרולר הזה, נראה באמת מה הוא שווה. נראה לי שרק אחרי מספר פעמים שאני אשתמש בזה באמת יהיה לי חוות דעת, אבל ככה בואו ננסה ביחד. ואני אשאיר לכם גם לינק בתיבת המידע לרולר אם גם תרצו לרכוש, כי באמת ראיתי על זה הרבה המלצות. אני מרשה לעצמי לחפור לכן ככה, כי הרבה בנות אמרו לי, כאילו כשאמרתי על הוולוגים שהם כזה משעממים לפעמים, אמרו לי שהם דווקא יותר נהנות לראות את, את חיי היומיום כזה, וגם דברים שגרתיים. אז אמרתי שאני משלבת גם יציאות וגם, וגם את היומיום. אז קודם כל, לפני שאני משתמשת עם זה, שתפתי את זה לפני. באמת, תמיד תשתפו מוצרים כאלה, כי אנחנו לא יודעות מה קורה עם זה עד שזה מגיע אלינו. לשטוף, גם מברשות, מוצרים כאלה, הכל לשטוף. וואי, זה נעים, זה קריר. אז אני אעביר את זה ככה, היה כתוב ככה, ועם הקטנים יותר באזור הזה, אז בואו נתחיל. האמת שגם אם זה לא עושה כלום, זה ממש נעים, אבל כרגע עוד אין לי חוות דעת. כמו שאמרתי, אני משתמש בזה כמה פעמים. אני כן מרגישה שהקרם אולי קצת נכנס, אבל מן הסתם גם ברגע שהרולר נוגע בזה, אז כאילו הוא מוריד קצת מהקרם, אבל אני כן מרגישה את הפנים פחות דביקות. אז זהו, אז אני אנסה להשתמש בזה עוד כמה פעמים, ואני אגיד לכם מה אני חושבת. זהו, אני הולכת להכין ארוחת ערב כי אני רעבה ולשבת ללמוד קצת, אז אנחנו נמשיך את הבלוג מחר. יכול להיות שאני אלך לעשות סיבוב בחנויות עם כל הסיילים וזה, ואני אצלם לכם. אז אנחנו ניפגש מחר. טוב, האמת שאין ממש הרבה מציאות. קפצתי לזרה, אני אצלם לכם ככה כמה פריטים שבחרתי. אני אמדוד לכם ו... נראה מה אתן חושבות ומה לקחתי בסוף. טוב, הג'קט ממש יפה. יושב ככה, אני לא יודעת אם אני צריכה האמת, כי יש לי משהו בסגנון, כמו שאתם יודעים, הארוך, הבז' וזה יתאים בערך לאותם דברים. אבל אני מראה לכם ככה גם דברים שאולי אתן יכולות לאהוב, אז הג'קט הזה פשוט חובה משהו בסגנון, לדעתי בכל ארון. אז הוא עולה עכשיו 270, אני אבדוק תכף במקום כמה. טוב, וואו, זה ג'קט פשוט מושלם. אימאלה. לדעתי, כאילו מי שאין לה משהו בסגנון, חייבת ללכת לזרה ולקנות אחד כזה. הוא עולה עכשיו 269 במקום 400. טוב, אני אישית לא לוקחת אותו בגלל שהג'קט הבז שלי יתאים לי לאותם הדברים, ואני רוצה לקנות דברים יותר פרקטיים, שיותר ישמשו לי לכמה שיותר דברים, אז בגלל זה אני לא קונה אותו. אבל מי שאין לה משהו בסגנון, בעיניי חייבת ללכת ולקנות אותו, כי הוא יושב פשוט מושלם. טוב, הייתי עכשיו בזרה, לא לדאוג, אני ברמזור אדום, אני מנסה לצלם לכם ככה בזריז. הייתי בזרה, וכמו שראיתם, צילמתי לכם קצת דברים שאהבתי. אני חושבת שאני הולכת לאמץ את זה, כי זה נראה לי ממש נחמד כזה לראות סיילים ודברים שווים שבנות אחרות מוצאות וממליצות, ואני אוהבת לראות דברים בסגנון, אז החלטתי לעשות גם לכן משהו בסגנון. והאמת שצילמתי לכן את זה לסטורי, ומה זה אהבתם על זה? העליתי כל מיני פריטים שאהבתי, אז באמת בסטורי
הסטורי יותר התמקדתי בזה, בערוץ פחות צילמתי כאילו לערוץ, צילמתי כזה כמה פריטים, האמת כי פשוט שכחתי כל פעם, וכל פעם שכחתי והייתי צריכה, כאילו כבר הורדתי את הבגדים, אז לצערי יותר התמקדתי באינסטגרם. זהו, בגדול אני ממש שמחתי שאהבתם את הסגנון הזה של הסרטונים, ואני הולכת לעשות לכם עוד מלא כאלה. טוב, יש שמש, ואז אני פשוט אדבר איתכם יותר מאוחר. טוב, אז חזרתי עכשיו מהלימודים מקודם באוטו. התחלתי לדבר על הבגדים שהלכתי לראות ככה את הסיילים בזרה, ובאינסטגרם ממש התלהבו מזה, והרבה בנות באמת כתבו לי הודעות שהם ממש אהבו את הרעיון, ושאני אמשיך לעלות עוד סרטונים כאלה, עוד סטוריז כאילו של בגדים שאני ככה מתאימה ומוצא דברים שווים בחנויות, בסיילים. אז ממש החלטתי שאני הולכת לעשות את זה בכל הכוח באינסטגרם. ורציתי ככה לשאול אם בא לכן שגם פה אני אעשה בבלוגים כל מיני סרטונים ככה לשלב איך שאני הולכת לראות בגדים גם כשאני קונה. בגדול נראה לי שזה רעיון נחמד, אני מאוד אוהבת סרטונים כאלה, לקחת השראה מבנות שאני אוהבת את הסטייל שלהן, מי ממעלות לסטורי כל מיני אאוטפיטים, במיוחד של דברים שיש עכשיו שאני יכולה ללכת לרכוש, זה ממש ממש נחמד, אז אני חושבת שאני אאמץ את זה. זהו, אני יודעת שככה פה פחות צילמתי עם המצלמה, כי איכשהו זה כזה, צילמתי יותר לסטורי וכל פעם באתי להוציא את המצלמה, ויש פעמים ששכחתי, אז העליתי לכם פה קטעים, קטעי וידאו מהסטורי, שתוכלו לראות ככה מה העליתי לשם, בעצם את כל הבגדים ולא רק מה שצילמתי במצלמה. וזהו, אני מבטיחה להמשיך מצלם כאלה סרטונים, כי נראה לי זה ממש נחמד, ואני חושבת שאני אסיים את הוולוג השביעי פה, הוולוג צמבר 7. כנראה יהיה אולי עוד וולוג צמבר 1, אם אני אספיק ככה לצלם, ואם לא אז זה יהיה האחרון, אבל כמו שאמרתי אני אמשיך לצלם וולוגים בתדירות יותר גבוהה, כי האמת שאני ממש נהנית מזה, מלדבר איתכם סתם על כל מיני דברים ולא בהכרח על נושא ספציפי, ככה לשלב את חיי היום יום. אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון, תגידו לי למטה אם בא לכם עוד סרטונים בסגנון, כאילו שאני אקח אתכם לחנויות בגדים, ובלי קשר תעקבו גם באינסטגרם, כי שם מבחינת לוקים ודברים כאלה אני הרבה יותר פעילה, ואני מתכוונת ממש להיות פעילה עכשיו עם כל הסטוריז של הבגדים וסיילים. אני הולכת, יש לי כבר כמה חנויות שאני מתכוונת ללכת אליהם, ביניהם מנגו, H&M, אני עוד אחזור גם לזרה, ובקיצור שווה לעקוב. זהו, אני אסיים פה את הוולוג, אז כמו שאמרתי, אני אוהבת אתכן. תירשמו לערוץ, תשאירו לי לייק לסרטון, אני מאוד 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 אשמח, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי!